שלום לצופים שלנו, היום נדון על מקרוביוטה שהם בעצם רוב רובם חיידקים, גם יש וירוסים וכולי, אבל הם רובם חיידקים. המונח מיקרוביוטה הם בעצם יווני, מיקרו זה קטן, ביוס זה חיים. אספר לכם על חשיבות החיידקים הידידותיים בשמירת על משקל גוף תקין, כלומר על מניעת השמנה ומניעת מחלות שונות, וכל זאת מיד לאחר הפתיח הקצר. החיידקים מצויים בכל מקום בגופנו, בעור שלנו, בפה שלנו, על הלשון שלנו, בחניכיים שלנו, בדרכי השתן, בדרכי המין וכו'. אך רובם מצויים במעיים שלנו, אוקיי? איפה שעובר שם מעבר המזון. מספר, כמות החיידקים שמצויה בגוף שלנו הוא גדול פי יותר בעצם מכמות התאים שהגוף שלנו מכיל. כלומר שאנו יותר חיידקים מאשר אנחנו עצמנו, כלומר כשאנחנו מסתכלים אפילו במראה אנחנו בעצם רואים יותר חיידקים מאשר מספר תאים שלנו, אוקיי? למעשה אנחנו בעצם 10% תאים, תאים אנושיים, ו-90% תאים של חיידקים. למעשה החיידקים משפיעים על מצב השמנה. כבר בשנת 2006 פרסם דוקטור ג'פרי גורדון מאמר על כך שהוא נתן לעכברים נטולי חיידקים, עכברים סטרילים, חיידקים של מעיים של עכברים שמנים וחיידקים של מעיים של עכברים רזים. וכך נצפה בעצם מעבר החיידקים, כלומר השתלת הצואה הזו שהוציא מהחיידקים השמנים והעביר אותם לעכברים הסטרילים שהיו נורמליים, הם כעבור פרק זמן מה השמינו בדומה לעכברים שהיו שמנים. ואילו העכברים הרזים שהוא העביר אליהם את ה... מהעכברים הרזים שהוא העביר לעכברים הסטרילים את החיידקים, לא נצפה שום שינוי, כלומר נשארו רזים. מכאן הוא הסיק את המסקנה שכנראה שההרכב החיידקים עצמו הוא זה שגורם כנראה להשמנה, או גורם בעצם לעודף משקל או לחוסר ניצול המזון או לגורמים אחרים כמובן. אפרופו השמנת החיידקים, אספר לכם על מחקר שגילה כי השתלת צואה מאנשים בריאים לאנשים עם סוכרת מסוג 2 גרמה להם להיות בריאים לפרק זמן קצר אמנם, אבל הם כביכול החלימו מהמחלת סוכרת טייפ 2. כלומר שלחיידקי המעי שלנו ישנה השפעה על תנגודת לאינסולין ועל סוכרת סוג 2. אז נרשום, השפעת החיידקים הטובים, אז גם אחד זה מניעת השמנה, מניעת תנגודת לאינסולין ומניעת סוכרת טייפ 2, סוג 2. אוקיי? אז כמובן שיש עוד גורמים, ואנחנו כמובן היום רק בקצה, נדבר על קצה המזלג כמובן, אבל וכמובן גם עולם המדעי, עולם המדע גם כן עדיין מגלה את הדברים האלה לאט לאט. אז כאמור נשאלת השאלה, מה עשוי להשפיע על החיידקים האלה בגופנו, על החיידקים ידידותיים בגופנו? אז לתזונה שלנו ישנה השפעה מכרעת על הרכב החיידקים בגופנו. למשל, ממתיקים מלאכותיים, לממתיקים מלאכותיים, ישנה השפעה די הרסנית על האקולוגיה של החיידקים האלה. כך בעצם גילו שעכברים שצורכים ממתיקים בכמויות גבוהה עשוי להיווצר אצלהם תנגודת לאינסולין, וזה הקשר בין ממתיקים להשמנה, אוקיי? אז נרשום ממתיקים בעכברים לפחות יוצר תנגודת לאינסולין, אוקיי? שזה מה שקורה לפני שקורה סוכרת טייפ 2, או במצבים שלפני שמגלים אותה, יש תנגודת לאינסולין. כלומר, התאים שלנו לא מקבלים את המפתח הזה, שהאינסולין הוא סוג של מפתח שמכניס את הסוכר לתוך התא, אז תחשבו שהמנעול הזה הוא מלוכלך ואולי חומצות שומן לא טובות, אולי בהם גורמים אחרים, ולכן הוא לא מצליח לפתוח את התאים, ולכן רמות הסוכר והאינסולין בדם עולות גם יחד לפעמים.
כמו כן, סיבים פרביוטיים הם סוכרים קצרי שרשרת שידועים כסיבים תזונתיים שמסיסים. הם מתפרקים על ידי אנזימי המעי הדק ועוברים התססה על ידי חיידקי המעיים. הסיבים הפרביוטיים מסייעים להפרעה או מסייעים בכלל לבריאות האקולוגיה של מערכת העיכול שלנו ולהליך ההתססה שנוצרת מחומצות שומן קצרות שרשרת כגון חומצה אצטית, פרופיונט ובוטריק, חומצה בוטירית. למעשה הנ"ל מגבירות את פעילות והתרבות חיידקים הידידותיים במערכת העיכול שלנו, החיידקים הפרביוטיים שלנו, הפרוביוטיים. מקורות לסיבים פרביוטיים הן בתזונה שלנו כמובן בעיקר פירות וירקות. למשל, בננה מקור טוב, בצל, שום וכמובן גורמים נוספים. כמובן שישנם גורמי תזונה נוספים שטובים לבריאותנו. כמובן שלסיבים הפרביוטיים יש להם השפעות נוספות על בריאותנו, וכנ"ל גם כן לחיידקים הפרביוטיים יש להם השפעות רבות נוספות. כגון השפעות על מערכת העיכול, על מניעת דלקות, על מניעת דלקות דרכי שתן, דרכי המין וכולי. אך כך, כמה אמור, אנחנו היום דיברנו ככה על צה המזלג, על נושא של השמנה וחיידקים, אקולוגית את החיידקים, שזה דבר נושא מאוד מאוד חם היום, ואולי בעתיד יתגלו שכמה זנים של חיידקים ידחסו אותם לתוך קופסה, לתוך כמוסה, ויתנו אותם לאנשים שמנים, והם ככה ירזו. אז זה כנראה תקוותם של הרבה אנשים בכלל ואנשי מקצוע בפרט. כמו כן, אם אהבתם את הקליפ הזה, אתם מוזמנים לעשות לנו לייק, אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלנו כדי לקבל עדכונים בנושא הבריאות והכושר, וכמובן לשתף איתו את החברים שלכם.